כולם היו בטוחים שפשוט אני לא אצא מזה בחיים. וכל הזמן הייתי שואלת את אמא שלי, אם אני אמות, אם אני עומדת למות, והייתה אומרת לי לא, לא, למרות שבתוכה היא ידעה דברים אחרים. מאז ומתמיד אני מרגישה שאני חיה עם החרדה. תמיד הבנתי שיש פה משהו שלא בטוח שכולם חווים אותו. להיות בן אדם עם חרדות זה לא לדעת מה יקרה מחר, איך תרגיש מחר. אתה יכול להתהפך בשנייה. הראש שלך יכול לחשוב מחשבות, איזה מחשבות שהוא רוצה, ואתה רוצה נגיד לעשות איזשהו משהו, אז מחשבה רעה יכולה לבוא אליך לראש ולהגיד לך לא, אתה לא תעשה את זה, ולהשתלט לך על כל היום. כאילו, אמא שלי הייתה מנקה אותי עם מגבונים ומחליפה לי חיתולים. זה נורא פגע בי גם פיזית וגם נפשית. הייתי בתת משקל ובתת תזונה. הגעתי למשקל של פחות מ-28 קילו. הרגשנו שזה משהו שמצריך עזרה נוספת, שזה שיתק אותי. אבא שלי שמע מאיזשהו רופא בצפון שהסכים לעשות איתנו שיחת זום, אז הוא פשוט הציע לנו את הבדיקה הגנטית. זה היה התקווה שלנו. הביאו לנו את הבדיקה ובאו לאסוף אותה גם. זה הקל עלינו מאוד מאוד מאוד, כי לא יכלנו באמת לצאת מהבית ולעשות את זה. תוך כמה ימים הגיעה התוצאות, שמאוד מאוד התרגשתי וחיכיתי שיגיעו התוצאות. וראו באמת שה-SSRI לא מתאים לי. ואז הפסיכיאטרית שלי פענחה את זה וראתה כאילו איזה תרופות מתאימות לי. בדיקה אחת עזרה באמת להבין מה אני צריכה באמת. בדיקת ג'נומיינד היא פשוט מבחינתי הצילה אותי. נתנה לי תקווה ואור באמת. ההורים שלי תמיד היו חלק ממה שאני עוברת. הם תמיד ניסו לעזור לי, אם זה בחיפוש פסיכיאטרי, אם זה בחיפוש טיפול פסיכולוגי, מגיל קטן טיפול פסיכולוגי. כל מה שקשור לחרדה ולדברים הם איתי בהכל. מאז שכמעט איבדתי את החיים שלי, אני פשוט חיה אותם. אני טסה המון לחו"ל, אני מחכה להתנדב לצבא, אני עובדת. יש לי חבר. אנחנו ביחד שנה וחודשיים, ואנחנו חברים הכי טובים, באמת. לפני שנה אני לא ידעתי שאני בכלל יקום מהכיסא גלגלים. והיום אני כאילו הולכת, מטיילת, עושה הכל כמו בן אדם מגעיל, וזה כל מה שהיה החלום שלי, זה שאני אוכל לעשות הכל כמו כולם. מוכיח לי כמה אני יכולה לעשות הכל וכמה שהעולם קטן עליי.